הריקוד הבא שלנו, הריקוד הופה היי, ריקוד של שמולי גוברי. אנחנו מתחילים בדהירות בכיוון ההתקדמות, הבן בשמאל והבת בימין, 8 דהירות ביחד החל ו... הופה, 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 הופה היי, 2, 3 בחזרה, שיר איתנו, את הופה, הופה היי, 2, 3 נפרדים אחורנית, 2, 8 צעדים, את הדרך אל תשכח וחוזרים, שיר איתנו, את הופה, הופה היי, 2, עכשיו המחיות כמו קודם, 2, ימין, 2, שמאל, 2, ביחד, 2, ועוד פעם אותו הדבר, ימין, 2, שמאל, 2, ביחד, 2 על הברכיים ומסתובבים, ביחד עם יד, ימין, 3, 4 ובחזרה עם שמאל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, והכל מתחיל מהתחלה, הופה, עם המוזיקה בבקשה. נדען. היי, הופה, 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 היי, חזרה, שיר איתנו את ההופה, הופה, היי, פרדים, היי, כשאתה עצור כל כך, זה לדרך אל תשכח, חזרים, שיר איתנו את ההופה, הופה, היי, ומחיות כך, היי, הופה, היי, לנגב, אוהל, הגליל, על הברכיים, חוזר עוד פעם, עוד פעם, ומשלבים יד ימי, ומחדש שכל הילדים שרים איתי זה מההתחלה, ו... הופה, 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 חזרה שיר איתנו את ההופה, הופה, הופה כשאתה עצור כל כך זה לדרך, אל תשכח חוזרים שיר איתנו את ההופה, הופה, הופה בין יד ימי ומשקר היה את ההופה היי בכל ישיר איתנו הופה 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 היי שיר איתנו את ההופה הופה היי רדים כשאתה עצור כל כך זה לדרך אל תשכח שיר איתנו את ההופה הופה היי שיר איתנו